ערב טוב לכולם. היום נלמד רעיון שנקרא מודל כף היד. בורא עולם ברא לנו את הידיים בצורה כזאתי, למה? ככה. אבל יש מיליון סיבות אולי שנוכל לתפוס דברים וכדומה, אבל הרעיון שאנחנו נלמד היום, יש לנו חמש אצבעות, כאשר חמשת האצבעות בעצם מופרדות בעצם מהאגודל, שהוא בעצם הוא נפרד יותר, הוא כביכול שונה, וארבעת האצבעות האחרות הן דומות יותר, הכוונה הקרבה הטופוגרפית שלהם מעידה משהו על המכנה המשותף שלהם, ואנחנו ניקח את זה כאילוסטרציה על מנת ללמוד מכך משהו לחיים. אז בואו נתחיל. יש כזה משפט שהוא מה זה כואב, אבל הוא הולך ככה: הכל היה מושלם עד ש... אני התבוננתי במשפט הזה, זה מה זה קורה לי כל פעם? כאילו, הכל ברוך השם, עד ש... חייב להיות איזה עד ש... שירוז... אז המודל הזה אמור לעזור לנו להתמודד כשקורה... בסדר? שעד שזה מגיע... לפעמים יש קומבינטורים, תבין, מסתדרים מכל מצב. הפעם איזה אבא אחד בא לבן שלו, אמר לו... אני רוצה לקבוע לך עם מי אתה מתחתן. אמר לו, אבא, עשה טובה, אוקיי? אני ילד גדול, תן לי לבחור את מי אני רוצה להתחתן איתה. אמר לו, אבא, ואם אני אגיד לך שזה הבת של ביל גייטס? אמר לו, הבן, עכשיו אתה מדבר אחרת. אוקיי, שימו את הבן בצד, הוא מסודר. אבא למחרת פוגש את ביל גייטס, היי, how are you, ביל גייטס? אני רוצה להציע לבת שלך חתן. אמר לו, ביל גייטס, חמוד שלי, הבת שלי עדיין לא בשידוכים. היא בגיל, אבל עדיין לא... אומר לו, אבא, ואם אני אגיד לך שזה נשיא סגן, סליחה, זה סגן נשיא הבנק העולמי, אומר לו ביל גייטס, עכשיו אתה מתחיל לדבר. שימו את ביל גייטס, סודר. הוא מגיע למחרת, אבא, לנשיא הבנק העולמי. אומר, אני רוצה להציע לך סגן. אומר, לא רוצה סגנים, יש לי מספיק. אומר לו, מה אם אני אגיד לך שזה החתן של ביל גייטס? יפה, אז הוא סידר לבן שלו, אישה, משרה, זהו, וביל גייטס. זאת אומרת, לפעמים עם קצת יצירתיות, אתה יכול באמת לעשות מכלום משהו. אבל זה יפה בסיפורים, במציאות זה מעט יותר מאתגר. וזה מה שאנחנו נדבר היום על בעצם המודל הזה, שהרעיון שלו הוא כזה. חלק מסוים בחיים אנחנו לא יכולים לשנות. חלקים אחרים אפשר לשנות. ומאוד חשוב שנדע להפריד בין השניים, במקרו מה שנקרא, על מנת שלא נבזבז אנרגיה. זאת אומרת שאם אני עכשיו ממלא לכם טנק דלק, ואני אומר לכם שהטנק דלק הזה אמור להספיק לכם לחודש, אתם תצטרכו לשקול כל פעם, כל נסיעה, האם היא כדאית או לא. כי אחרי, אם אתם לא תחשבו ככה, אתם תיסעו לאן שבא לכם בכל רגע, ייתכן מאוד שיגיע הזמן שבאמת נצטרך לנסוע לאנשהו ולא יהיה לי דלק, בסדר? אותו דבר, אני מפקיד לכם בחשבון 1,000 שקל. ואני אומר לכם שזה התקציב שלכם לחודש הקרוב, אין יותר, אין גרעונות. זאת אומרת, 1,000 שקל וזהו. אתם תחשבו לפני כל דבר שאתם קונים, מפאת הסיבה, כי יכול להיות שתצטרכו באמת משהו מהלך החודש, ואז לא יהיה כסף. אותו דבר אם נקרא לזה כוחות, בגדול, אנרגיה. אנחנו לא בעלי אנרגיה בלתי נדלת. אין לנו משאבי אנרגיה שאני יכול לעבוד 24/7 בלי להתעייף. למשך שנים. אין כזה דבר. בשלב מסוים אני אתמוטט. בשלב מסוים לא יהיה לי כוחות. אז אם אני אחלקן נכון את האנרגיה שלי, כשיגיעו דברים חשובים, דברים אמיתיים, קונקרטיים, חשובים, לחיים שלי או של אחרים, יהיה לי כוחות. אבל אם אני אבזבז את הכוחות שלי, מאוד ייתכן שאני אגיע למצב שאני ארצה כוחות, ודברים חשובים באמת. יכול להיות שאשתי, הילדים, בעליך, העבודה, לא יודע, דברים שחשובים לך, פתאום אין לך כוחות. ואני אפסיד בעצם את הדברים החשובים בחיים שלי. אז לכן המודל הזה בנוי בעצם ממשהו, חלק ראשון, משהו שאני לא יכול לשנות. שלושה דברים נלמד, שאין לי אפשרות לשנות אותם, ממילא חבל על כל שנייה שאני משקיע עליהם, בסדר? ארבעה דברים שבהחלט אני יכול להשתנות, וכדאי שאני אשנה, כי מה שאני אשנה, אני בעצם, איך שתציע את המיטה, ככה תישן. מה זה ארבעה דברים האלה, או מה זה החמישה דברים האלה, בקצרה, אחרי זה נסביר כל אחד. החלק שאני לא יכול לשנות, למשל, נקודה ראשונה, עובדות. מה זה עובדות? היום יום חמישי בלילה. אני לא רוצה לשמוע שם שיגיד לי, אוף, למה יום חמישי היום? פסיות! נגמר השבוע! חמוד שלי, זה לא יעזור. היום יום חמישי בלילה, נכון? זאת אומרת, אין עניין
בוא נתחן את זה, למה יום חמישי היום? אני לא יכול להיות עצבני. למה אני לא 1.85 מטר בלונדין עם עיניים כחולות? למה השם? למה? ככה? זה קשה. לא, אבל למה? זאת אומרת, עובדות, אין שום עניין להתווכח איתם, אין שום עניין לתחון אותם, כי זה פשוט מראות, אני אאבד אנרגיה. אני ארגיש חלישות הדעת, כי אני מבזבז זמן, או על, נקרא זה משאבים, על דברים שלא השתנו. שונא את העדה של בעלי. לא, זה עדה כזאת, זה אופי, אני לא חשבתי ככה. אמרו לי, הייתי כזאת, הרב, אני כזאת. לא, זה לא דעות קדומות, הרב, סליחה שאני אמרתי לך את זה, זה ממש ככה, זה כל המשפחה הזאת ככה. עכשיו לא אמרתי, זה עדה ככה שכל אחד ייקח לאן שהוא רוצה. זה העדה שלו, הוא לא הולך להחליף אותה בזמן הקרוב, כמה שידוע לי, אתה מבין? זה לא, זה אפילו לא דת, אתה מבין? דת, בא לך, לא יודע מה. כאילו, אבל עדה, זה מה יש. אמא שלו זה אמא שלו. זה לא יעזור, כאילו. הוא לא יכול להחליף אותה. ההורים שלנו, לא הולך רחוק. ההורים שלנו, אי אפשר להחליף אותם. מה אני אעשה? זה ההורים שלי. אופן, אין לי תלונות, חס ושלום אישית, אבל הרעיון... אל תבזבזו אנרגיה על עובדות. עכשיו קיץ, יום חמישי בלילה, לילה וכדומה. עובדות, אין מה לבזבז אנרגיה. תבדקו טוב טוב מה אתם, על מה אתם רבים, מה שנקרא. עם מה אתם מתווכחים. דבר שני, העבר שלנו. אנחנו מרבים לדבר על זה. העבר שלנו, משהו שאני לא יכול לשנות אותו. לא יעזור כמה נתבכיין על זה. או כמה היה אני אחשוב אחרת אם היה קורה, איזה שטויות. המקרה שלה, שמעתם אותו, מאוד התפרסם, בארצות הברית, זוג שלא זכו לילדים 11 שנים, וכל כך רצו, כל כך רצו, טיפולי, אחרי 11 שנים, זכו, ברוך השם, זכו לילד. ילד מקסים, הכל היה טוב ויפה. והילד קטן, גדל, אתה יודע, תענוג, נחת, הגיע לגיל שנה וחצי, והאבא קם בבוקר מעט מאוחר, טס לעבודה, בדרך כלל שהוא יוצא מהבית, הוא רואה תרופה של האמא שנמצאת על השולחן, תרופה מאוד מאוד קשה, אז הוא אומר לאמא, תעשי טובה, קחי את זה מפה, למה זה פה? סגירי את זה, שים את זה בארון, והוא רץ לעבודה. האמא הייתה תרודה בדברים אחרים, הילד שועמם, התחיל להסתובב בבית, טיפס על משהו, ראה בקבוק חמוד. כנראה לא היה סגור מספיק טוב, פתח. עכשיו אף אחד לא יודע את זה. האמא ממשיכה בחיים כרגיל. פתאום היא רואה, לא על אף אחד מישראל, את הילד מתמוטט. לחץ, היא לא יודעת מה קרה, אין לה אפילו כיוון מחשבה שזו התרופה. היא לא מבינה מה קרה, אולי הוא התעלף, אולי לא יודעים מה קרה, לא יודעים מה קרה. אז יש האמבולנס ובית חולים, ועד שעלו ועד שהבינו, לא לאף אחד מסרד, אל נפטר. עכשיו תבינו מה קורה פה, אתה מבין? תבין שמתקשרים לאבא, בוא כמה שתר מהר, הוא מגיע, נשאר לבשר לו את הבשורה. הוא נכנס לחדר של הרופא. הרופא יושב שם, האישה יושבת בצד, והרופא מספר לו את העובדות לפי מה שהוא יודע, מה קרה, הוא שתה את התרופה. עכשיו, האבא מסתכל על האמא, על אשתו, ותחשבו מה עובר לו בראש עכשיו. והוא אומר לה שלוש מילים, שלוש מילים. לא אני אוהב אותך, תשומה סרט. לא צריך לשקר עד כדי כך. לא, זה לא הרגעים עכשיו להגיד את זה. אבל הוא אמר לה משהו קרוב אולי. הוא אמר לה, אשתי, אני איתך. זהו, כך הוא אמר. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אופם זה עבר. מה זה יעזור עכשיו אם אני אצעק עליה? מה עשי? אמרתי לך לסגור, יאו! מה זה יעזור? א', מי אמר שהיא אשמה? סליחה מכבודך. בסדר? יכולת להקדיש לזה עוד 20 שניות, לסגור את זה בעצמך. בסדר? אבל רק אני אומר, נקודה מאוד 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 חשובה לפני שאתם אומרים משהו, שימו לב טוב אם אתם לא אומרים משהו כלפי העבר שאי אפשר לשנות. אמרתי לך לא, למה? זה כבר קרה, זה כבר קרה. אין שום עניין, שום עניין, לבזבז זמן, בטח לא במצבים מסוימים, על העבר שאי אפשר לשנות. תכף נדבר על כמה דברים, אבל שנבין איך הדברים עובדים, והדבר האחרון זה אנשים אחרים. איי, אנשים, אני אוהב אנשים.
הם גורמים לכם נחת. איזה אנשים! הכל היה מושלם עד ש... אתה מבין? אתם לא תוכלו לשנות אנשים אחרים בהכרח אם לא רוצים. אנשים זה אנשים. אני לא חושב שאנשים רעים, אבל כל אחד הוא אגואיסט במידה מסוימת. כל אחד רואה את העולם בצורה אחרת. עשיתי לעצמי תרגיל השבוע. שם אני באמת לעצמי. קראתי לזה תרגיל שלושת זוגות לנעליים. אני קורא לשמות, כי זה נותן לי... דמיינתי עצמי שלוש זוגות נעליים. בסדר? שלושה זוגות נעליים. זוג נעליים ראשון זה נעליים שלי. נעליים שלי. זאת אומרת, תיכנס רגע לנעליים שלך ותחווה את עצמך באמת. מה קורה איתך? פנגר, מה אתה רוצה מהחיים שלך? מה, מי אתה? מה אתה? כאילו, מה עובר עליך? אחרי זה זוג נעליים שני זה זוג נעליים של מישהו אחר, לצורך העניין אשתי. תיכנס רגע לנעליים שלה. תראה מה היא חובה, בסדר? מה היא מרגישה מהצד שלה, אבל לא מהצד שלך, מה הבעיה שלה? כנס לנעליים של השני, באמת, תחשוב שאתה רואה את העולם דרך העיניים שלו, איך הוא מרגיש, מאוכזב ממך או לא מאוכזב ממך, שמח בך או לא שמח בך, גאה בך או לא גאה בך, סומך עליך או לא סומך עליך, כנס רגע לנעליים שלו. הזוג נעליים השלישי, זה זוג נעליים של יועץ, קראתי לזה. תחשוב, חס ושלום, לא חס ושלום, לפעמים אדם צריך ללכת ליועץ, לא משנה, זוגי, כזה או אחר. אם הייתי הולך עכשיו ליועץ, יועץ כביכול אובייקטיבי, הבורר. מה הוא היה אומר בסיטואציה הזאת על כלפי שנינו? זאת אומרת, שנינו באיזשהו מאבק מסוים, כל אחד רואה את הצד שלו, כל אחד עצבני על השני, נגיד. אם היינו עכשיו הולך ליועץ, מה הוא היה מעץ לי, בזוג נעליים הראשון, מה הוא היה מעץ לי אשתי? פעם, זה אני עכשיו, כי אני בנעליים של היועץ, ואני אומר לכם, זה לא יאמן, אם תעשו את זה רגע, תנסו לייעץ לעצמכם, תראו שאתם יודעים תשובות מדהימות. אתם יודעים ממש כל מה שאתם צריכים כדי לעשות. נו, חכה, נפלת, זה קצת קשה. אבל אני יודע בהחלט מה אני אמור לעשות, בסדר? אני יודע מה אני אמור לעשות, מה אני רוצה לעשות. אבל לא תמיד אני צריך לעשות את זה, בסדר? זה כבר משהו אחר. אבל... גם אני, שעשיתי את זה, אל תאשים אחרים. כלומר, אל תתפסו במיסטיקה. יש אנשים אוהבים, הרב, נראה לי, עשו עליי כישוף. מה אתה אומר? בגלל זה אני לא מתחתן עכשיו, נראה לי. היה פעם בית חולים בארצות הברית, ככה שמעתי, מחלקת טיפול נמרץ. מיטה מסוימת, יום שישי, שעה 9 בבוקר, לא משנה מי שוכב שמה, הנפטר. עכשיו נראה לכם, תמיד זה משהו מפחיד. אתה מבין, אנשים התחילו, כאילו, מה קרה פה? עכשיו, זה לא משנה באיזה גילו, לא משנה מה הסיבה הרפואית. עכשיו, נכון, זה טיפול נמרץ, כולם שם לא בשיא הקריירה שלהם, בסדר? אבל זה לא כאילו בשיא הכוחות, כאילו, מה קרה לו? בחור צעיר, שור, מה הוא נפטר? יש פה סיכוי, אני, נכון, אם הייתי מהמר פה מכל הבית חולים, יש פה סיכוי גדול. אבל למה דווקא המיטה הזאת? למה דשב 9 בבוקר? ולמה יום שישי? כל זה ועוד. נדע בפרק שלפנינו. אז הרופאים ניסו להבין ולא מצאו שום סיבה. ברקורד הרפואי אין קשר בין המחלות, מחליפים חולים, מה שנקרא. אז כל רופא הביא את האיש דת שלו, אוקיי? הרופא הקתולי הביא כומר עם צלבים, אחי... הרופא היהודי הביא רעב עם איזה מזוזות, לא יודע מה, להבדיל. אתה יודע, כל אחד הביא את הכלים שלו להילחם פה בכישוף, או בדיבוק שיש פה במיטה. ואז כמובן עוקבים אחר. טנם, טנם, טנם. מצלמות הותקנו בחדר, הרופאים שבחדר בקרה, אוקיי, 8 בבוקר, הוא עדיין חי. 8:30, נושם. 8:45, רואים את פרננדו, המנקה החדש. מגיע אל הלב, ולילוי, ברצלונה. עכשיו, מה עם השואב הבא, קרי? עכשיו מחפש שקע. השקע היחיד זה יד המיטה של ההוא עם המכונת הנשמה. אני אומר, לפעמים הסיבות הן יותר כאילו... לא, פשוט הוא חדש, מסכן, הוא החליף את המנקה, היא בחופשת לידה, לא... מה, אולי אפילו... מה, עצור, עצור. בחור טוב, אבל אתה מבין? אז לצורך העניין, אל תחפש לי בשמיים כל מיני סיבות, לא סיבות. אז תזכור דבר אחד, בסדר? יש דברים שאי אפשר לשנות. תשימו לב, שלושה במספר. האחד, זה אלו הן עובדות. ככה זה, אין מה לעשות. אתה בארץ ישראל, אתה בקיץ, זה הממשלה שלך. לא משנה מה, אני באמת אומר, כאילו, זה המשטרה, זה... ככה זה חיים, חלף, חלף.
דבר אחד. דבר שני, העבר, בסדר? נקודה מאוד חשובה. די, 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 די. אפשר ללמוד מהעבר, להתקדם קדימה, לא קרה שום דבר. ואני אומר לכם שהרבה פעמים בעבר שלנו, אנחנו גם אלופים בדמיונות. אתה מבין? אתה אישה אחת, הטלפון שלה נגמר, הבטריה. אז היא אומרת לבן שלה, תתקשר לאבא שנייה. עכשיו הוא פספוס קטן, כמובן טלפון מופיע. תתקשר לאבא בבקשה, ההוא מתקשר, אין, אבא לא עונה. זה עשו פעם, אבא לא עונה. פעם שלישית, אבא אומר לאמא שלו, אמא, אבא לא עונה, אבל יש פה איזו אישה שמדברת. תחשוב, מה, אתה מבין? הבעל חוזר אחרי מהעבודה, האישה, מה העניינים? מה העניינים? שחתיכת חצוף, סליחה שאני מבין את הפנים, רשע! מה קרה? מה קרה? מה עשיתי? מה קרה? מה כבר הייתי ישר רשע, רשע? למה? למה את דברת עליי ככה? שר בעבודה וזהו. היא אומרת, למה? בוא, בוא, יוסי, בוא, בוא שנייה, בוא חמוד, בוא. תגיד לאבא, תגיד לאבא, בבקשה, מה? מי ענה לך הטלפון? אומר הילד, אישה. בבקשה, אישה, חתיכת. אומר אבא, איזה אישה, איזה אישה. שואל את הבן, מה היא אמרה לך? מה היא אמרה לך? הקו איננו פנוי כרגע, אנא התקשרו במועד מאוחר יותר. מה זאת אומרת? כאילו, למה אתם עפים לרע, לדמי לשלילי, אישנת, אתה מבין? מה בחור טוב, מה הקו, מי תרצה אותו בינינו? אבל... הנקודה העיקרית היא, יקיריי, עוד פעם. עובדות, עבר, אנשים אחרים. אנשים אחרים שיהיו בריאים, באמת אני אומר לכם, הם לא עושים את זה מרוע לב. אבל לפעמים התגובות שלהם יכולות להתיש אותך, להתיש אותך. אז בואו נעבור רגע לארבעה חלקים אחרים, כי הם יותר מעניינים אותי, בעיקר החלק הראשון, תכף נדבר עליו, שהם בידיים שלי, כי כל הדברים האלה לא בידיים שלי, אני לא יכול לשנות אנשים אחרים, לא בצורה מיסטית ולא בצורה פיזית. הם לעשות זה הם. אני צריך ללמוד לחיות איתם. ארבעה דברים אחרים, הדבר הראשון זה מחשבות. הדבר הראשון שהוא בידיים שלי, זה המחשבות. נכון, המחשבות שלי יושפעו מהעובדות, או מהעבר שלי, או מאנשים אחרים. ברור, אני לא מנותק מהעולם. ברור שאם חוויתי חוויה לא נעימה בעבר, זה ישפיע על מחשבות שלי שיהיו שליליות בהווה. ברור. אבל המחשבות האלה, וזו הנקודה העיקרית, אני לא מחויב לחשוב ככה. שמעתי אדם שהיה נזיר, 18 שנה, אני אומר מפורש, בחור שוודי, הלך ל-18 שנה למנזר בתאילנד. ראינו אותו. אמרו לו, עכשיו תקשיב, נעשו את השם שלי, שלי את השם מישהו, מה שרוצה. שאלו אותו, תסכם לנו במשפט אחד, 18 שנה במנזר. מה למדת? הוא אומר, אני אגיד לכם דבר אחד. אני למדתי לא להאמין לכל מה שאני חושב. זהו. למדתי לא להאמין לכל מה שאני חושב. אז המחשבות שלי, אמנם, הם ילכו אוטומטית בעקבות מצב מסוים, טוב או רע, אבל אני יכול לשנות אותם. כי המחשבות שלי ישפיעו על הרגשות שלי, זה החלק השלישי. הרגשות, ברור שאם יש לי מחשבה לא טובה, יש לי הרגשה לא טובה. לא ייתכן שיש לי מחשבה לא טובה ונרגיש כאילו, וואו, כאילו, ממש לא, לא יכול להיות. יהיה לי מחשבה לא טובה, מן הסתם יהיה לי רגש לא טוב. והרגש הלא טוב ישפיע על מעשים לא טובים. כי אם אני עכשיו עצוב או מרגיש על הפנים, אז ממילא המעשים שלי בהתאם, אני לא יהיה, לא יהיה חדור מוטיבציה, יאללה בוא לעבודה, נרביץ פה עבודה. לא, לא, כמובן. ואז התוצאות יהיו בהתאם. התוצאות שלי בהתאם, כי המעשים ישפיעו על התוצאות, והרגשות ישפיעו לי על המעשים, והמחשבות ישפיעו על הרגשות. והכל התחיל במצבים, שאני לא יכול לשנות אותם. אז אותם אני עוזב. מה שנקרא, איך שאתם ככה אתם יכולים לזה? שאין ילדים, אני מוציא את הבוהם. אז את המצבים אני שם בצד. מחשבות. בואו נתן כמה דוגמאות, תבין איך הדברים עובדים. יש לנו עכשיו איזו תוכנית חדשה בהידברות שנקראת גם אני הייתי שם. היא עוד לא עלתה לאקרנים, מה שנקרא. אנחנו, זה עדיין ככה בהכנות. אנחנו עושים את החומרים כרגע. אנשים שהתמודדו עם דברים, אנשים שמתמודדים עם דברים, קצת דיברתי לכם, סיפרתי לכם אולי באחת ההרצאות. דוגמה, אולי לא סיפרתי לכם את זה או לא, אבל משפחה אחת שפגשנו בכפר חבד, משפחת לנדאו, האמא מושקי מספרת לי, הם זוג חמוד, זוג צעיר, צעיר, צעיר. וברוך השם התחתן עם בעלה, שבעלה התנדב בהתחלה, ואחרי זה עבד במקום לילדים צרכים מיוחדים. חמוד, יופי, כאילו כל הכבוד לו. תשמע, לעבוד עם ילדים צרכים מיוחדים, זה אתגר, אתגר.
והיא הרגישה שהיא שמחה שבעלה, בעזרת השם, מצאה לו עבודה של חסד, של נתינה, של... זה יפה, מקסים, כאילו הרגישה הרגשה, וואו, כאילו זכיתי, ברוך השם. ובתוך תוכה היה לה הרגשה גם, אנחנו עוזרים לילדים כאלה, אנחנו בעזרת השם לא נצטרך להתמודד עם ילדים כאלה. כי יש איזושהי הרגשה כזאת, הנה אלוקים, אני פרעתי את חובי לחברה, כביכול. נתתי את התרומה שלי בתחום הזה, אז שחרר אותי בזה. וגם אתה יכול לשמוע אנשים יגידו לך, בוא תתרום לאנשים שחולים במחלה הזאת, ואתה לא תצטרך את המחלה הזאת. יפה. כך היא חשבה, וזו הרגשה אולי אמיתית, אני לא אומר שלא. והם התחתנו, ברוך השם, הכל בסדר, ילד ראשון, פיקס. וילד שני, ילד עם צרכים מיוחדים. עכשיו תבינו את ההרגשה, אתה לא רואה את זה בהתחלה, היא אומרת. כי הילד לא היה נראה חיצונית, כי ילד עם אוטיזם קשה, אבל פתאום הוא לא מתפתח. פתאום כל הילדים מרגיש לו מתהפכים, מתחילים לזחול, ללכת, והוא כלום, כלום. אבחונים, אבחונים, והילד סובל מפיגור שכלי חמור מאוד. היא אומרת, תבין, זה קשה לכל זוג, אבל לנו כבכל קשה כפליים. זה המחשבה, עוד פעם. הילד לא ישתנה. אף פעם לא. זה המציאות. לא, הרב, תברך אותו. זה לא קשור. זה, אתה יכול לברך, זה שיפור אולי, אני לא... אבל הוא לא יהיה ילד רגיל. עכשיו, תבינו שזה לכל החיים. זה לא, טוב, בעזרת השם, זה יעבור. בוא נחזיק חזק, שבועיים, חודשיים, שנתיים, ונהיה אחרי זה. לא נהיה אחרי זה. אז המצב הוא לא פשוט. והמחשבות הן בהתאם. יום אחד היא מספרת שהיא הולכת לגן שלו, לקחת אותו מהגן. והיא נראית מאוד צעירה, כי היא באמת זוג צעיר. התחתנו בסביבות גיל 19 כזה, היא בת 22 עכשיו, כאילו, היא הייתה, שאז בחורה צעירה. שהיא באה לקחת אותו מהגן ויש ריתמיקאית. זאת עם אקורדיון. יש עדיין את הדבר הזה? או חשמלי. דבר ריתמיקאית עם קרבולות, כאילו... זה מקצוע של פעם. זה חמודה. יפה, יפה. ילדים, באתי לנגן לכם. חמוד. עכשיו, הגננת מכירה את ההורים, אבל הריתמיקאית לא. ואז היא באה לקחת את הילד שלה. והריתמיקאית אומרת, לא, פה הכניסה רק לאימהות. היא נראית ממש בחורה. בחורה חסידית, אז יש לה פאות, פאה כזאת, אז... לא פאות, כאילו זה לי, יש לה פאות. אז היא נראית ממש, זה היה כמו השיער שלה, היא נראית ממש בחורה צעירה רגילה, כי בחורה צעירה. ואז אומרת לה ריתמיקאית, זה לאימהות פה רק. ואז אומרת, אני אימא, אני אימא של שני הום. ואז הריתמיקאית כאילו, לא, כל האימהות פה הרבה יותר מבוגרות. בדרך כלל ילדים צריכים מיוחדים, זה קורה אחרי הרבה פעמים, כאילו לידות יותר מתקדמות וכדומה. היא אומרת, כל האנשים פה מבוגרות, את אימא של שני הום? ואז היא אמרה לה, משפט ששינה לה את החיים. עוד פעם, היא לא חשבה על המשפט הזה, מה אני אענה לאנשים שיגידו לי? ואז אמרה לה, משפט, אני לא בחרתי בזה. אני נבחרתי לזה. תקשיבו, אני לא בחרתי בזה. וזו הסתכלות שמשנה חיים. למה? כי ברגע שהשתנו המחשבות, אוקיי, אני נבחרתי לזה. מכל המשפחות, עמדו בתור מצדים משפחות אצל אלוקים, אלוקים מתלבטת למי, מי מתאים לגדל את הילד שלי שני אור, מי, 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 אתם. אתם. אלוקים בחר בנו, נכון? נבחרנו כמו שאדם מקבל זימון לטייס, לאבדיל, כן, לא משנה, אמר לאבדיל, אבל לטייס, לחובלים, לסיירות, למודיעין, נבחרת. אני נבחרתי לזה, לא בחרתי בזה. אז מלבר שהמחשבות השתנו, הרגשות השתנו, כבר לא הרגשה של מסכנות, ולמה דווקא אני, ולמה עכשיו, וכן הלאה. ממילא המעשים השתנו, היא פתחה עמותה, שקרא לזה הינני, עמותה לאימהות, עם ילדים צריכים מיוחדים, אתה רוצה ללכת? לא. אני רוצה לפרסמות. סליחה, מחילה. היא פתחה עמותה שנקראת הינני, כביכול אני פה בשביל הילד שלי. הינני כביכול. אני אמא שלו. אני לא בורחת, אני לא מעבירה הלאה. הינני. זה גבורה. זה לא קל, לא קל. אז המעשים יהיו בתאם התוצאות, יהיו אחרות לגמרי. שאלתי את בעלה, תגיד לי, כאילו, מה, איך אתה הרגשת? אתה הרגשת לא פשוטה, בפרט אתה, זה שמתנדב, אתה עוד, אולי, לא שאלו אותך כאילו למה אלוקים עשה לך את זה? כי בכל תדע, יש אנשים כאילו, מה, למה, למה, למה אתה? בוא נה, למה, היה אדם טוב, למה השם לקח אותו, למה אתה אדם טוב? דווקא אתה טובים הרי בינינו. מה, ככה אנשים כאילו לא, מה, איזה...
זה לא, לא מצחיק. אז אני שואל את זה, לא, אנשים לא אומרים לך, אתה יודע... ואז אומרים לי, אתה יודע איך אני מסתכל על זה, הרב? בוא אני אסביר לך. אלוקים עשה איתי חסד. תאר לך, לא הייתי עובד בזה, אומר לי, לא הייתי עובד בזה. ופתאום היה נוחת עליי כזו דבר. בוא נו, אני בחור צעיר, אני לא יודע איפה למצוא ידיים ורגליים. מה אלוקים עשה? שלח אותי למכינה שנתיים. לך תלמד על החומר הזה, תעבוד בזה, תתמקצע, ואז תקבל את הילד הזה. הוא הקדים לי תרופה למכה, אתה מבין את זה? תודה אלוקים שעשה, כאילו אתה מבין? אם זה אדם שלא, לא למד, אז אני ידעתי כבר על מי לגשת, מי לא לגשת, מה לעשות, מה לא לעשות, אני כבר הייתי בפנים. זאת אומרת, שינוי של המחשבה, ישנה את ההרגשות, ישנה את המעשים, את התוצאות, אז הוא כבר הפכה לו את המנכ״ל של העמותה שמה, והוא קידם אותה מאוד, וזה, אתה מבין? כי הוא קיבל פתאום דרייב כזה, כי זה גם ילד שלו, זה לא סתם שאני מתנדב אצל מישהו אחר. בוא נעד, זה הילד שלי, אז אני דאג לו הכי טוב בעולם, אז אני כבר מבין את ההורים האחרים מזווית אחרת לגמרי. הכל השתנה אצלו. אז אני אומר, ברגע שהמחשבות משתנות, הכל משתנה. אבל לא תמיד קל להגיד ככה. אספר לכם על עצמי עכשיו משהו שאני אתוודא. אני כישרון. אני אסביר לכם, לרעה, אל תלמדו ממני בסיפור הזה. אבל לפני שבוע וחצי, יום שלישי, היה לי יום קשה, בסדר? אשתי טסה לחול. בהתחלה היה לי הרגשה טובה. כאילו, לא, אתה יודע, כאילו... חופשי ומורשר, אחי! סתם. זה, ככה הרגשתי בהתחלה. אז שפתאום הכל נפל עליי, כאילו, רגע, מי עשה כביסה עכשיו? כלים, קניות, סליחה, מה? איפה היא? שתחזור עכשיו? קצר, אז... אז אתה יודע, יום ראשון, ביום ראשון שני עוד אני באופוריה, ועד לאט אני נכנס כאילו, מה? זה היום שלישי, ואני צריך לקחת את הבן שלי הקטן לגן עכשיו, לחיידר שלו. עכשיו, שיהיה בריא, זה צריך לקום על הבוקר, אתה מבין? עכשיו, אין לי בעיה, אני קם מוקדם. הפה צריך לקום ממש מוקדם. אז אני צריך להתפלל בבוקר באיזה מניין של כאלה, כן, משקימים כאלה, ואין לי כוח, ואני עייף, ואני בא לזה, תדאג לו עכשיו, נו מה? מה אתה אוכל בבוקר? טוסט. איפה יש לך טוסט עכשיו, תגיד לי מה אתה? בוא נאכל קורנפלקס, כמו כל הילדים. לא, טוסט. איך תשיג לו עכשיו גבינה צהובה עכשיו? מה, אני אדפוק אצל השכנים להביא גבינה צהובה? לא יודע, לך, איפה הטוסטר בכלל? ואיך אתה... אני אעשה לו מה... לא, אבא, אני אוהב קטשופ. מה אתה עושים קטשופ? מה אתה רוצה? מי אין לי קטשופ כך? תאמין מה, אני לא בנוי לדברים האלה. אז כאילו, לאט, אני התחלתי כזה, עכשיו תתלבש. אין לי חולצה. מה, איפה אני אומר לך חולצה? קח את שלי! קח את שלי, מה הבעיה? עד ששנה, יאללה, בוא כבר, תאמין, אנחנו מאחרים. עכשיו, אני גם בלחץ, יש לי ב-9 בבוקר תוכנית רדיו. עכשיו, בתוכנית רדיו אני צריך לבוא כאילו, בוקר טוב! כאילו, חיים של מיליון דולר, אתה מבין? לא יודע שאני פה עבד של קטנטנים עושה להם סנדוויץ'ים על הבוקר. קצר, אז יאללה, תוכנית ברדיו, בסדר, הנה, יופי, יופי, כיף לכם, תתחזקו, נהדר. לא, זה כמו הליצן העצוב, אתה מכיר את זה? כאילו, יאללה, החיים שלך לפעמים. אז אחרי התוכנית ברדיו, סתם בגלל שאני מזיע פה חבל הזמן, לא שרק אני פה מעלה עשן או... טוב, לא משנה, אם אתם נהנים, סבבה, אין לי בעיה. בוא נמשיך. מדי פעם אני אעשה ככה, בסדר, חבל הזמן. לא, לא, יש לי את זה, אני יכול את זה. אני גם יכול לקנח, אתה יודע מה זה. לא, לא נעצור פה את זה, רק שנייה. זהו. מה אני אעשה עם זה עכשיו? טוב, בוא נשב על זה. בקיצור, טוב, אז אני סיימתי תוכנית ברדיו, עליתי תוכנית בהידברות. הנה, יופי, עכשיו אני נוסע גם לראיין אנשים, גם אני צריך כאילו, מעניינים, מעניינים. כאילו מראיין אנשים, והולך, ונוסע, ויופי, יופי, יופי, ונוסע, ואחרי זה מחכות לי שתי הרצאות, באשקלון ובאר שבע. ואני בלחץ של זמן, ואני טס עם האוטו, וזה בתי ספר, גם כן, תבין, כיתות זין עד י"ב. מה קשור אליי עכשיו, כאילו? כן, בא לי לתת הרצאה עכשיו לכיתות זין עד י"ב, בחופש. הם בחופש שלהם, אז הם עושים טובה שלך שבאים אליך, אתה מבין? טוב. בקיצור, אז שני בתי ספר, רץ מאחד לשני, סיימתי. הרגשתי הרגשה, זהו. אני נוסע הביתה, לא שמישהו מחכה לי בבית, אבל אני אסע הביתה. אשתי בחול. בקיצור, אני עצרתי בתחנת דלק. עכשיו תקשיבו איך מסתבכים העניינים. אני בא, אני מלא דלק, איך שאני יוצא מתחנת דלק, אני רואה מכונית עומד בצד, איך שאני עובר, שני אנשים יוצאים מהמכונית, נראים
בני 45 פחות או יותר, בסדר? יוצאים גבר ואישה, זאת אומרת, אני בעל ואישה כאלה, והם מוצאים את המכוניות, כאילו קרה משהו. עכשיו, אתה יודע, אני אחרי שעברתי את היום הזה, הרגשתי כאילו, אוקיי, אני פנוי לחסדים. כאילו, לא. לא, כאילו, אני מרגיש כאילו, וואלה, אני סיימתי את העבודה, בבקשה, אני פה בשלכם. אז אני אמרתי, תהיה נחמד, תראה מה קורה. אז אני יוצא שנייה את המכונית, אני מוריד את החלון, כאילו, מה קרה? כי זה נראה לי לחץ כזה. ואז הגבר מסתכל עליי ואומר, יו, רפונגר! מול זה רפונגר! הוא בריא, זה רפונגר! יפה. עכשיו, הסתבכתי. למה? עכשיו אני לא יכול להבריז סתם, אתה מבין? אופ, סליחה, לא, אשתי מחכה לי. עכשיו, כאילו, שלא יהיה בושות, הרב, ככה מתנהגים רבנים. אתה מבין, אסור להיות לך בן אדם כבר אסור להיות. בקיצר הזה, אני אומר, מה קרה? מה קרה? אוקיי, עכשיו, ספר לי סיפור. לא לקפוץ למסקנות. המסקנות נדאג בסוף, וגם עם סימן שאלה. הוא אומר לי, פנגר, תקשיב. אני צריך לנסוע לאפולה. הכרטיס אשראי שלי נחסם, ואין לי דלק. אוקיי. עכשיו, בוא, אני אמיתי. אם זה השני, אני מודה, אם זה השני שני חבר'ה, נראים לי ככה עפוצים, חלס, עם כל הכבוד. אין לי פה כלום. במקרה, מליא את הדלק עכשיו. נכון, נגמר לי. לא יודע, אני לא... אבל זוג רגיל, לחלוטין, רכב גם נראה לא רע. זה לא תגיד לי, זה רכב משוקמק, כי לקחו אותו פה מהסיבוב. רכב נראה לא רע, זוג... אוקיי. אז אני אומר, אוקיי שנייה, אני אעצור בצד, אני אראה מה קורה. אני יוצא החוצה. עכשיו, בינתיים אשתו, מה שחשבתי שזה אשתו, היא עוצרת אנשים. עוצרת אנשים כאילו מכוניות. והוא אומר לי, יואו, לא נעים לי, מה, אני מקבץ נדבות וזה. באמת ריחמתי עליו, באמת ריחמתי עליו. אז אני מסתכל בכיסים, אין לי כלום מזומן. עכשיו, היה לי את האשראי שמיליתי אני. אז אני אומר לו, מה, אין לכם, כאילו, אין לכם דלק? מה לא, וזה, והדפולה, וגם רציתי כאילו משהו לאכול ולשתות, כאילו, קצת, אולי גם לעשן משהו, כי בדרך, כאילו, לא, לעשן סיגריה, כאילו, להתעורר, כי אני מפחד שאני ארדם. מה קרה לכם? בקיצור, אז עכשיו אני, בסדר, תראה, עכשיו אני אדם טוב במהותי, ואני גם מאוד מאוד תמים. בגלל זה אני כישרון, נא לא ללמוד ממני, בהכרח. עכשיו אני כאילו, אוקיי, תשמע, אבל אני צריך להגיע דפולה. ומסכן, רוצה משהו לאכול. בוא נעזור לבן אדם, אוקיי? בוא נעזור לבן אדם. אז אני אומר, תקשיב, יש לי אשראי. בוא, תביא את האוטו. אני אומר לך דלק. עכשיו אני אמרתי עצמי, כמה אני אתן לו? מפה, מבאר שבע עד דפולה? גג 200 שקל, נכון? בסדר. ואז הסיפור מתחיל להסתבך. הוא אומר לזאת שאיתו, שחשבתי שזה אשתו, לך עם הרב. מה זה לך עם הרב? לא, כאילו, תביא את האוטו. אמר לי, לא, זה אוטו אחר. אהה, אוקיי. עכשיו מתחילים סימני שאלה, אבל עדיין לא ברורים. טוב, אני הולך איתה. עכשיו אני בקטע כאילו, שמע, אני גם זורם, אוקיי? אני זורם. אני לא כאילו, אני לא הולך עם נשים, אוקיי? תבוא את הייתי מהר. אני מראה שאני גם, אתה יודע, זורם, איזשהו בועד, בוא. אני הולך איתה, מביא מאוטו אחר. עכשיו, גם האוטו השני נראה טוב מאוד. עוד פעם, זה... לכן, אני... כאילו מה, תמכור את הגלגל רזרבי, אחי, כי אתה... יש לך פה... בלי עין הרע. טוב, מביאים את האוטו לתדלקייה שם, ואז אני שואל, כמה דלק חסר לכם? איפה את אוחזת? אז אמרתי, כבר ליד הפעמון. כאילו, זהו, סוף. אז אמרתי, אוקיי, מה זה? אז אני מלא לכם ב-200 שקל, אוקיי? אז אמרתי, אבל כאילו, רוצה גם משהו לאכול. שיוכל את הלב, כאילו, לא יודע, מה זה קשור אליי? מה אני פה עכשיו... מה? קח אותי בזה, הוא חלוס, כאילו. טוב, בסדר, אני, אופה, אין לי בעיה, אדם עייף, אני נוהג הרבה, אני יודע שאדם עייף. תשמע, לנסוע דרך ארוכה, צריך לאכול משהו, בסדר, לגיטימי, לגיטימי. אמרתי, אוקיי, אז בוא נעשה ככה, אני מלא לכם 150, וב-50 שקל תקנו משהו לאכול. פייר או לא? פייר. עכשיו, הנה, אני עולה בדרגת התמימות שלי, אוקיי? ממש לא ללמוד ממני. אז אני ג'נטלמן, אני מתדלק לה. אני גם, זה הכרטיס השאר שלי, אז כאילו, אוקיי, תביא. אני כאילו מתדלק, אני כבר תדלקן גם. עכשיו, לא נעים לי שמחכה. לא נעים לי. אז אני אומר לה, קחי את האשראי. הרב, זה כבר טמטום, אוקיי? סליחה שאני אמרת את זה בפנים. אני אדם טוב, אוקיי? תקני בינתיים, אני כבר מגיע. כי באמת, זה שנייה. אוקיי, עכשיו אני אסיים את הדלק, אני נכנס פנימה, ואז אני קולט שהיא לקחה קולה ובמבה. בסדר, בסדר. ואז הגענו לקטע של הסיגריות. והיא אומרת למוכר, אני רוצה את הסיגר, את הקופסה הזאת? זאת.
וזאת. כמה צריך כאילו... מה זה, הפולה כאילו... סביב העולם ב-80 יום, כאילו, מה קרה? אמרתי, אם זה נכנס ב-50 שקל, סבבה. ואני מקבל את הקבלה. 124 שקל. ואז אני מרגיש קצת פנגר, עקפו אותך. עכשיו, עדיין נשארה לי תקווה קטנה, שאני אגיע אליו, הוא יגיד לי, תן לי את הפרטים שלך, מפקיד לך, נכון? אוקיי, אני אגיע אליו, עכשיו בחור חמוד, באמת בחור חמוד. הוא אומר, פנגר, תודה רבה. אפשר את הטלפון של הרב, יש לנו קצת בעיות שלום בית, ואולי כאילו... להתראות, נגמר. נכנסתי לאוטו, עם הרגשה, יא טמבל. עקצו אותך. עכשיו, שנייה, לא לקפוץ למסקנות. אלו המחשבות שבו לי בראש, בסדר? מן הסתם, איזה הרגשות יהיו לי? אני טמבל, אני דפוק לגמרי, גם אשתך טסה לחו"ל, וגם אתה פה לבד עם הילדים מכינים סנדוויצ'ים, וגם עקצו אותך, וגם, יא, פיפאקר, אתה גדול, אתה גדול. אז המעשים שלי בתאם, רעלה, דפקתי את הגז, יאללה, חלס, תאמין, נופי הביתה מהר. והתוצאות היו בתאם, לא עצרתי שוטר, אבל אתה יודע, עוד רגע וחזן. שימו לב, הכל אתכם מחשבות. יכולתי לחשוב, והאמת, ניסיתי לחשוב ככה, זה היה קצת קשה, אבל... מאוד יכול להיות, חכו, זה לא נגמר סיפורים, מאוד יכול להיות, שנקבל הביתה הזמנה, יצאת צדיק! פנגר, יצאת צדיק! הכל היה פיברוק, אחי, אני אומר לך, הכל המצלמות הסתרות. קידשתי שם שמיים, אני אומר לך, הראו אותי בכל הטלוויזיות, פנגר, כל הכבוד לך, תאמין לי. עכשיו, תאר לך, זה היה המחשבות שלי, בסדר? איך הייתי מרגיש? וואלה, אני תותח, אני תאמין לי תותח. המעשים שלי יהיו בהתאם, תוצאות, אחי, זהו, שיחקתי אותה. שים לב טוב, פעם, כל עניין של מחשבות. אתה החלטת שעקצו אותך, אולי לא עקצו, אולי באמת הם באמת נזקקים, באמת, מה זה נזקקים? הם נתקעו בלי כסף, מה קרה? למה שלחשו קרימינלי, עקצו אותך, מה קרה? בסדר? דבר ראשון. דבר שני, אתה מדליק את ה... תודה, כן. תבוא עוד 5 דקות לסגור. כן. אחרי שאנחנו נתעדה קצת לאט לאט. בקיצור, יכול להיות שבאמת הם חבר'ה, כי הם נראים בסדר גמור, יכול להיות שכל הסיפור הזה באמת סתם בראש שלי, סתם כל הם חבר'ה טובים. יכול מאוד להיות שהוא פתאום, יודע מה? והקצות, בסדר? יכול להיות שהוא ירגיש, וואלה, אני עקסתי את הרב. איזה רב צדיק! אתה יודע מה? וואלה, אני חוזר בתשובה! וואלה, שם הכל בצד, הולך לכולל! אתה רואה אותו עוד שנתיים, זקנקנים כאלה, הרב! בוא נעשה למה עשית לי! יפה, וכל הבית שלו התהפך בזכותך, אתה מבין? קנית אותו ב-274 שקל. עוד פעם, זה הכל עניין של מחשבה, נו מה אתה, תבחר מה שאתה רוצה, תבחר מה שאתה רוצה. ולכן אני אומר עוד פעם, יש מצבים שאתה לא תשנה אותם, אתה לא תשנה אותם. אני מודה, אני כמה, המודל הזה בניתי את זה אחרי זה. כאילו עדיין הייתי איזה יומיים תקוע עם הרגשות, מה נהיה, תן, אשתי מתקשרת עליה בלילה, נו איך, איך בבית? קצו אותי. הרגשתי מה זה על הפנים. אבל לא משנה, אבל הנקודה העיקרית היא, זה... כן, זה עניין של הסתכלות. אבל אני אומר עניין של הסתכלות מכיוון ש... החיים לא בידיים שלנו. באמת אני אומר לכם, יש לנו פה מקור מושלם עד ש... ועד שזה מגיע. ואיך נתמודד עם זה, זו בחירה שלנו. זו בחירה שלנו. אז כמה כללים איך להתמודד, אני החלטתי ללמוד ממים. אז זאת אומרת, בואו נהיה כמו מים. מים, דבר ראשון, הם מאוד זורמים. הם מאוד מאוד זורמים. תזרום החיים, תקשיב, תתקדם, תתקדם, תתקדם. מים מרמזים ביהדות על ענווה. הם הולכים למקום נמוך. אם אתה קצת תוריד את עצמך, בסדר. אז קרה, או עשו לך, או לקחו לך, פשוט קצת ענווה. מים הם מאוד הרמונים. אם אתה רואה נחל ככה, אתה רואה איזשהו סלע, אז המים עוברים ככה לידו, מלטפים אותו ככה. הם כאלה חמודים, כזה נוח להסתדר איתם. הם מאוד מאוד גמישים. אם פעם אחת יש חום, אז הם מתאדים, או שקרח, אז הם מתכווצים. זאת אומרת, הם מאוד מאוד הרמונים עם הסביבה שלהם. הם יזונו את כולם. ייתנו לכל העצים ולכל הבעלי חיים לשתות אותם. זו הרגשה אחרת. תהיה טיפה יותר כמו מים. יותר גמיש נקרא לזה. יותר גמיש. אם כבר דיברנו על גמישות, אני אומר לכם, אפרופו התוכנית הזאת, אתמול היינו, אתמול,
זכינו להיפגש עם זוג שאני אומר לכם, אני הייתי מוקסם, זוג נמוכי קומה. נמוכי קומה. ממה? נמוכי קומה. הם חמודים ברמות, כאילו. בא לך כאילו... באמת, כאילו, מדהימים, אני אומר לך. אתה יושב עם אנשים שמספרים לך את החיים שלהם. תחשבו מה זה. תחשבו לרגע, אפילו לרגע, איזו הרגשה שכל מקום שאתם הולכים, מסתכלים עליכם. וזה לא... גם כשאתה מדבר מבוגר, אתה לא אוהב שמסתכלים עליך, ולא כאילו שמסתכלים עליך ו... כאילו, אתה מבין? תחשוב. תחשוב מה זה ילדים. עד גיל הגן, עוד יחסית הכל בסדר. כי אתה יודע, כולם יחסית קטנים. נכון, אתה רואה שאתה יותר קטן, אבל לא מרגיש יותר מדי. מגיעים לכיתה א', שפתאום זה ילדים מכל מיני מקומות. וילדים, הם יכולים להיות רעים. לא מרוע לב, הם פשוט ילדים, אז הם, אין להם שום מסננת, מה שנקרא. אין להם שום צנזורה. הם יגידו הכל ובפנים והתנהגו בהתאם. תחשבו מה זה ילדה כזאת, איך היא מרגישה? ילד כזה, איך הוא מרגיש? זה הרגשה שמח, אני הסתכלתי עליהם ואני אומר כאילו, וואו, וואו. אתה חושב שלך יש התמודדות, אה? יופי. שירו אותך לבד כמה ימים מילדים שלך. עקצו אותך. אתה חושב מה זה סופר, סופר. אתה לוקח את העגלה, יש משהו במדף למעלה. איך מגיעים לשם? איך מגיעים למדף למעלה? לבקש ממישהו? כמה אתה יכול לבקש? נו, פעם, פעמיים. קבוע, קבוע כבר. אז הם חמודים כי הם התחתנו, ושניהם נמוכי קומה. ואמרה האישה, האישה כמו ספיר, היא אומרת שבתחילה היא רצה להתחתן עם בחור רגיל. כל החיים שלה זה רצה בחור רגיל. היא לא רצה בחור נמוך קומה, כאילו... היא רוצה, היא אומרת... עד שהיא הכירה את בעלה. היא אומרת שם זו הבחירה הכי נכונה שעשתה בחיים שלה, אבל היא אומרת, זה בכלל זה היה קשה, כי זה להסתכל על עצמך במראה, כביכול. אתה יודע, אתה רוצה לראות, כאילו, הרגיש את הרגיל. לא פשוט. אז הם חמודים כאלה, הם אומרים שהם בסופר, הם עושים סולם גנבים, כאילו, ואחד וביא... יא, פעם אני, פעם אתה, כאילו. הם ממש חמודים, אני אומר, זה לא ימי, אני פשוט התרגשתי כל דקה מהשיחה שלהם. הם ממש גיבורים. הטעות שלי, אני מחצתה, לא ביקשתי מהם ברכה, באמת אני אומר לכם. תחשוב איזה הרגשה הזאת, לכל מקום שאתה הולך. תחשוב מה זה שאתה צריך להוכיח את עצמך. כי אף אחד לא יקבל אותך לעבודה לכאורה, ואם יקבלו אותך, אז בואו נבדוק אותך. הם רצו ילד שלהם, ילד שלהם, אז הם זכו לילד. ויש להם ילד רגיל, שנולד לא מזמן. אבל תבין שאף אחד לא סומך עליך, אתה יכול להחזיק אותו בכלל. בואו נראה איך אתה מסתדרת בבית, ויבואו אליך הביתה לראות איך אתה מסתדר. כי אחרת אולי צריך לקחת את הילד. תחשוב, אתה כל מה חי בהרגשה, אני צריך להוכיח למישהו משהו, סליחה? אני אומר, אני הסתכלתי להם ואני הרס אתם, היא מורה למשחק בתיאטרון. היא אומרת, המשפט שחיזק אותה היה שפעם אחת מורה שלה אמרה לה שמכל דפקט צריך להפוך לאפקט. יפה, למה לא? נכון? כל דפקט, תהפוך אותו לזה אפקט. ומה שחיזק אותה הייתה אימא שלה, היא אומרת. אימא שלה כל הזמן אמרה לה, את ילדה רגילה, את מקסימה, את יפהפייה. זה חיזק אותה, אתה מבין? כמה כל אחד מאיתנו צריך כזה דבר. מישהו שיגיד לו, אתה יפה, אתה חכם, אתה מוצלח, אתה תותח, כאילו. עכשיו, יש לכם כזה אחד שאומר לכם את זה? אשריכם, זכיתם, זכיתם. יש כאלה שרק אומרים לך, ההפך. מה יצא ממך, תאמין? לא, אני צריכה מישהו יותר אסרטיבי. אני צריכה מישהו יותר כמה. ואז אתה מרגיש, מה לעזוב אותך, תאמין לי. אין לי כוח לכלום, נמאסתי מהחיים. אז אני אומר את זה מכיוון שתהיו אתם התפקיד הזה של המחזק. התפקיד הזה שבונה, שמעודד, שמחזיק מהשני. כי אחרת אני אומר, יגיע הזמן שגם אנחנו נצטרך את זה. אבל אל תצפו בכך שתקבלו את זה. תראי שהתורה מספרת על משה רבנו. בן אדם הזה נשא את הנפש לעם ישראל. הוא נתן שמה, נתן בשבילהם. והם רק ירקו בפנים שלו לאורך כל הזמן כמעט. המלחמה האחרונה של עם ישראל הייתה מלחמת מדיין, ובורא עולם אומר למשה רבנו, אתה יוצא למלחמה הזאת ואחרי זה תאסף אל עמך. כאילו זו המלחמה האחרונה. אתה מסיים אותה, אתה גמרת את החיים. ואתה לא נכנס לארץ ישראל. נגמר, נגמר.
תחשבו, משה רבנו יכל להגיד, אוקיי, אז בואו נדחה את המלחמה, בעזרת השם. יש זמן, יש זמן, לאט לאט, אתה יודע, בעזרת השם. כמו אתם מכירים את זה, שאחד היה, קיבל גזר דין מוות. אז אמרו לו, משאלה האחרונה, אמר לאכול אבטיח. אמרו לו, עכשיו חורף, מה אני אחכה? אז אני אומר את זה מכיוון שהוא יכל לדחות את זה. אז אמרו מפרשים שהוא יצא מיד למלחמה, ואז ורק אז, בסוף חיי החיים שלו, עם ישראל הסתכל עליו, אמר, וואלה, הוא גבר. עד אז, חשבו בון האינטרסנט, עושה הכל בשבילו. תבין, הבן אדם הזה השקיע את החיים שלו, אוקיי? אפילו הילדים שלו לא ירשו אותו. תבינו איך כולה הילדים של משה רבנו בכלל? לא יודע, היה לו ילדים בכלל? לא יודע מה קרה איתו. היה מתאים שאתה יודע, תחשוב, רב של עיר, מנכ"ל של חברה, הכניס את הילדים שלו, אחי! כנסו לנעליים של אבא. בשביל מה עבדתי כל החיים? בשביל מה? אתה מכניס את החתן שלך, מכניס את הבא, את הבן שלך, את הבת שלך, אתה יודע, קודם כל הצלחת, אחי. משה רבנו זהו, כלום. והוא לא נכנס לעם ישראל, לארץ ישראל בגלל עם ישראל, לא בגללו. הוא אמרו לו להוציא מים מהסלע, אוקיי? הוא בא לסלע, כאילו, תוציא מים. לא הוציא מים. ועם ישראל התחיל לפתוח את הפה. אתה לא מבין בכלל בדברים האלה. צחקו עליו. אז הוא, לפי דרגתו פעם, אז הוא לקח את המטה שלו והקה בסלע, סיפור ארוך שבתורה. בגלל זה הוא לא נכנס לארץ ישראל. עכשיו, בפרשה האחרונה בתורה נקראת וזאת הברכה. כך היא מתחילה. וזאת הברכה אשר ברך משה את עם ישראל. מה זה וזאת הברכה? הוא מחזה על זה, הוא נפטר. הוא הולך לברך את עם ישראל. הוא יכול להגיד, אני רוצה להגיד לכם משהו לפני שאני הולך. אוקיי? אני הולך להוציא הכל עכשיו. יחדתי אחד זבלים! בואו נסונא אתכם! ביחד, אני אומר, כנסו, כנסו לארץ, כנסו כולכם, יאללה, כנסו, כנסו אחד אחד. אין בעיה, אני נשאר פה במדבר לבד עכשיו. בגללכם, יחד אחד. תחשוב איך הוא מרגיש! בואו אני... הוא 40 שנה אכל קש איתם במדבר, במצרים, בואו היה נסיך, יכל להישאר להיות נסיך של פרעה, אחי, לא מתאים. תחשוב, אתה בעמון של פרעה, מצרים, חרטומים. תחשוב איזה קרחן היה יכול להיות שם, אחי, מצרים של פעם, כל הבלגנים. תחשוב, אתה הבן של מלך סעודיה. אה? היית מוכן לצאת מהארמון? רגע, לאט לאט, תן ליהנות פה. אתה מבין, איזה שייך סעודי בדובאי. לא קשור, אבל זה ברעיון. לא יודע, כולם שם בשבילי, כאילו זה אותו משפחה. הסתדרו בחיים. עכשיו, למה אני אומר את זה? תחשוב מה זה, אדם השקיע כל כך הרבה, כל כך הרבה, ויורקים לו בפנים. אבל כתוב, וזאת הברכה. למרות כל מה שהוא עבר, הוא ברך אותם מאז מכל הלב. אומרים חזר, מפה אתה תלמד. גם אם השקעת במישהו, השקעת בבעלך, השקעת באשתך, בילדים, בעבודה, ופתאום אתה מרגיש שמי שהשקעת בו כל כך הרבה, לא מחזיר לך אפילו פרומיל. או אפילו... יותר מזה, נוגח לך באף, מה שנקרא. זה הרגשה מאוד פוגעת, בסדר? מאוד פוגעת. אבל התורה מלמד אותנו, תהיה דומה לאלוקים. והלכת בדרכיו. אלוקים הוא אותו דבר. כביכול, מה זאת אומרת? אלוקים נותן לכל אחד לנו שפע, ובינינו, אני לא ילד הכי טוב. תכלס, בוא נהיה אמיתיים. כאילו, אני לא ילד הכי טוב. ולמרות שאני לא ילד הכי טוב, הוא ממשיך לתת לי ברוך השם. שמשיך לתת, לא דיברתי. יאו. תחשוב, כמה אנשים כאילו, מה שנקרא, אלוקים נותן להם, והם כאילו, אוקיי, חפש אותי. עזרת השם, בגיל 90, מדבר איתי, אוקיי. אני תורם, פעם בשנה, תורם, חד ושלום. 2.5 שקל. להשקיע את המצפון. אני אומר את זה בכוונה, מכיוון שתנסה להיות כמור. אתה רואה, אלוקים נותן, כביכול, כלום, אני מחזיר לו פרומיל אולי. בכל זאת, משרתת לי. ככה תתנהג עם אשתך, ככה עם בעלך, ככה עם הסביבה. כך עם הסביבה שלנו, אני אומר, מכיוון שאין לכם מושג מה אירוע כמו שלנו פה עכשיו עושה. באמת אני אומר לכם. מישהו שלח לי דבר שנקרא אפקט 100 הקופים. ניסוי שנעשה ביפן, התחיל ב-1952, במשך 30 שנה עקבו אחר קופים. תופעה מוזרה, אבל עובדת כך, תקשיבו טוב. הנחיתו להם באי בטטות. עטופות בחול. קופים אוהבים בטטות. הבעיה היא שהם עדיין הם קופים, כאילו הם לא יותר מדי אינטליגנטים בינתיים, אז כאילו, אוקיי, הנה בטטה. אתה שומע את ה...
של החול. אתה, אין מה לעשות. עד שקופה אחת, תקשיבו טוב, בת 18 חודש, לקחה בטטה ושטפה את זה במים. ואז אכלה. אופה, וירה קוף, כי טוב. אז היא רצה לאימא שלה, כביכול, כן? ולא, כביכול, לא רצה, אתה יודע. אימא, מה אני? תראה. אז היא באה לאימא שלה, וכאילו, היא לימדה את אימא שלה, שמאוד כדאי לקחת את הבטטה ולשטוף. ואז אימא שלה הבינה את זה, וככה לאט, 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 במשך 6 שנים, עוד קוף, עוד קוף, עוד קוף לומד את זה, עד שעמדו את מספר הקופים בשבט שלהם בערך כ-90-95 קופים שלמדו. אבל יש עוד הרבה שעוד לא יודעים, בסדר? זה לא כאילו שלחו בוואטסאפ, חבר'ה, בוא תראו איך עושים את זה, הנה, מצלם אותי, הנה, תראו, תעשו גם אתם, חבר'ה. אין להם, זה, אתה יודע, כל קוף בחיים שלו, אל תכנס לי לבריד. בקיצור, מה אני מספר לכם את זה? הפלא היה, וזה פלא שאין לו כוח הסבר, כשהגיעו, אופם, זה לא על המילימטר, אבל הם טוענים, קוראים לזה אפקט 100 קופים. כשהגיע למצב ש100 קופים ידעו את זה, 100 קופים ידעו את זה, בין יום, כל הקופים אחרים למדו את זה. זאת אומרת, ברגע שהיו 100 קופים שלמדו את הרעיון הזה, כל השבט כולו התחיל לשטוף בטטות. בסדר? עכשיו, יותר מזה, לא רק זה גילו, אלא גם קופים באיים סמוכים, שגם להם היו בטטות, אבל אף אחד עדיין לא התחיל את זה בכלל, התחילו כולם לשטוף בטטות. זאת אומרת, המודעות כביכול של 100 קופים התפזרה, לא פעם, לאיים אחרים שהם לא רואים את הקופים, כאילו, מה הם עושים שם? תראה לי, הם שוטפים בטטות, אחי. לא, אף אחד לא רואה את זה. התחילו לשטוף בטטות. ואז הגיעו למסקנה שיש פה איזושהי תופעה שקשה להסביר אותה, אבל כאשר קבוצה של אנשים מספיק גדולה, או קופים במקרה הזה, עושה דבר מסוים, זה משפיע בצורה מודעת או לא מודעת על כל הסביבה. עכשיו, תאר לך שאנחנו נכנסים לתקופת בחירות, למשל. בסדר? והמדינה מתחילה להיות כמו כברת דבורים כזאת, של אהוב, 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 וכל המושב עצמו. אז תחשוב, בלי לשים לב, איך זה משפיע על כולנו. בלי שנדע. אולי בבית, פתאום יותר ריבים, פתאום אני חושב על הזכויות שלי, פתאום תבחרו בי, מה קרה? אני פתאום מתחיל, מה קרה? מה קרה? זאת אומרת, אנחנו צריכים מודעים מצד אחד, מצד שני, תחשבו מה שיעור כזה עושה, באמת אני אומר לכם. שיעור כך, כשאנחנו סתם מתאחדים ביחד, וחושבים טיפה לשנות את המחשבה שלנו. צופים בבית, יש פה אנשים שעושים שידור חי לפייסבוק, תחשבו, כל האנשים כולנו פתאום משנים משהו בתודעה שלנו. משהו במחשבה שלנו, זה לא חייב להיות משהו בהכרח קונקרטי, אבל אנחנו משנים משהו, הסתכלות משנמת. אז זה ישפיע על כולם. על כולם, נדע או לא נדע, נרצה או לא נרצה. לכן אני אסיים לכם רק דבר אחד, ששלחה לי מישהי שקצת... היא כתבה לי המתנה ששינתה לי את החיים. והיא כותבת לי ככה. היא פונה כמו כל הציבור, לא דווקא אליך, שלום גם לא אליכם, הרעיון. הייתם רוצים מתנה שתשנה לכם את החיים? הגודל של המתנה אומר, כלום. משהו כמו איזה כדור טניס בקטנה. והמתנה הזאת תגרום לכם א', שהיא תאחד את כל המשפחה שלכם. תחשבו, סכסוכים, פתאום כולם יהיו אחד. אתם תרגישו אהובים ומוערכים, כמו שאף פעם לא הרגשתם. לחיים שלכם תהיה משמעות פתאום. פתאום תאריכו את החיים ממש. אנשים ומכרים שלא ראיתם שנים יבואו לבקר אתכם, יגידו לכם אתם נראים מצוין. תקבלו 10 זרי פרחים, בלונים, שוקולדים. מתנה קטנה, זה הכל. אתם תכירו אנשים חדשים, אתם תחיו חיים מאוד בריאים אחרי זה, בעזרת השם. 8 שבועות לפחות, חופשה. בטטות, בלי חול. כלום. תשכבו במיטה, מדוזה, מדלדלית על החוף, אחי. מה רע, מה רע? אתם תואתגרו בחיים, אבל אתם תשארו ענבים. ואומר, אז לכאורה, מתנה פשוטה, לא עולה הרבה כסף. ואם אני מצליח כזו מתנה, מי לא רוצה כזה דבר לכאורה, אה? מי לא רוצה כזה מתנה? תשנה את החיים שלכם, תאחד את המשפחה, אנשים יעריצו אתכם, יעריכו אתכם, זרי פרחים, החיים משתנים, תקבלו גם, אם כבר דיברנו על אישונים, קבלו קנאביס לכל החיים, אחי, רפואי, אבל גם טוב. אה? היא אומרת לי, המתנה הזאת שאני אומר, אני קיבלתי אותה לפני 5 חודשים בגודל של כדור פימפום כזה, לא על אף מסרה, זה נקרא גידול במוח, היא אומרת.
ולא על אף אחד מישראל, היא אומרת, זה שינה לי את החיים. עכשיו, היא אומרת, אני כותב לך משהו על בעדינות, היא אומרת. אני לא מאחל את זה לאף אחד, ברור, לאף אחד, חס ושלום. אבל להבא, היא אומרת, להבא. שאתם מקבלים משהו לא צפוי, משהו לא מתוכנן, משהו שלא התפללתם עליו, מה שנקרא, אולי תבחרו להסתכל על זה כמתנה. כי אם נשנה את ההסתכלות, את המחשבות, אז הרגשות יהיו בהתאם, אז המעשים יהיו בהתאם, והתוצאות יהיו בהתאם. הכל לא מתחיל מהמצב, המצב הוא נכפל. אני לא בחרתי בזה. נבחרת לזה. ומפה הכל יכול להשתנות. שנזכה לשנות את זה לטובה, אמן כן יהי רצון. תודה רבה, שבת שלום.